היום נשאל אתכם אילו פעולות דומות לבני ישראל בהר סיני. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. בפרשת בהעלותך עוזבים בני ישראל את הר סיני לכיוון ארץ ישראל. התורה מספרת, ועל פי השם ישאו, את משמרת השם שמרו על פי השם ביד משה. גם אחרי שבני ישראל עזבו את הר סיני, הם המשיכו להתנהג על פי ההוראות של השם, ההוראות של התורה. יש שעות ביום בהן ההתנהגות שלנו קדושה, כמו בני ישראל בהר סיני. כאשר אנחנו לומדים תורה, מתפללים להשם, או זוכרים שהשם מסתכל עלינו. בזמנים אחרים, אדם ישן, אוכל, שותה, או עושה דברים שנחוצים לבריאותו. בזמנים אלו, כשלא עסוקים בלימוד תורה או קיום מצוות, אפשר לחשוב שאנחנו נפרדים אז מהתורה. התורה מלמדת אותנו שגם אם אנחנו עוזבים את הר סיני, אנחנו לא מתרחקים מהיהדות או מהתורה. אנחנו הולכים על פי השם ביד משה. בדיוק כמו שאהרון הוביל את בני ישראל במסעם, גם אנחנו תמיד הולכים בדרך התורה. הגבר איד ויידר יידש קינד אף ויסן, הדוס הזיכר זך, הזר גפינצח, הטייל פון זיין טוג, במבר סינא, הדוס וסר פילט, הזר הונגרי, קודר דורשטי, קודר פרמטר, ונמוזך איש לופן, כדי עזל הום דפוסטי קייחס, אַפ נאָך מער לערנען טייער און נאָך besser מיט קיימ זיין מיצווס אין דער זייך באשאַפן געווארן אַ זיי מיט נדורך די מייבשטן און דער רייבשט וואָט גיט דער ניט זיין טייער און נאָנווייזן וואָס זיי זאָל זאַך פיין וואָס ער זאָל לעסן און וואָס זיי זאָל לעסן די זעלבע זאַך beim טרינקן די זעלבע זאַך beim שלאָפן כל יהודי במיוחד ילדי ישראל, חייב לדעת שחלק מהזמן שלנו דומה לעמידה מול הר סיני. במהלך הזמן הזה אנו לומדים תורה ומקיימים מצוות. עם זאת, על מנת ללמוד תורה ולקיים מצוות במלוא הכוח, אנחנו חייבים גם לאכול, לשתות ולישון. גם הדברים האלו נוצרו על ידי השם, והוא הורה לנו כיצד הן צריכות להתבצע. המשימה שלנו בגלות היא להעלות גם את הזמן הגשמי שלנו על ידי שנעשה בו את מה שהשם רוצה מאיתנו. היום קוראים לי מלכי פרידמן ואני שליחה בהר אדם. השאלה שלנו היום היא, אילו פעולות דומות לבני ישראל בהר סיני? הזוכה בוידאו מספר 180 הוא החייל בצבאות השם ישרוליק מרינובסקי בכפר ורדים. מזל טוב ויום הולדת שמח לחיילים וחיילות בצבאות השם. שלום דוב ברפיין מפאולו שבברזיל, ישראל הכהן קווין מפאולו שבברזיל, חיימושקה סופייב מווינה שבאוסטריה, ואוליה סגל מפתח תקווה, ריבקה ליפסקר מפטרבורג שברוסיה, מנחם מנדל רוגוב מכפר חב"ד. שנת הצלחה וגשמיות ורוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.